מס על שירי ישראל. זאת אומרת, על אלו שמרוויחים את המשכורת במדינה, כדי להקל על אלו שאין להם. והסעיף הזה פשוט נמחק, אפילו לא קיים. שיחזירו אותו. מה? שיחזירו אותו. כן? כן? מוכן להיאבק על זה? אני נאבקתי... איפה וורן באפט שלנו? אני נאבקתי בדרכים שלי, נאבקתי בדרכים אחרות, גם לי יש משפחה, לרגע לא חושבת את זה, אני מדברת איתך כאדם לאדם. אני גם מודה לך על הנימה החיובית, זה באמת לא כאדם. אני מאמין בזה, אם לא הייתי מאמין בזה, אז לא הייתי עושה את זה. כן, אני משתדל להיאבק בצורה שאני יודע לה. אפשר להציע משהו? אני חושבת שצריך להקים פורום של אנשים בעלי, כאילו שהם לא איתנו, כאילו נראה שהם נגדנו, אנשים בעלי אמצעים שיש להם השפעה על אנשים אחרים שנמצאים בעמדות מפתח. אני חושבת שאחת הבעיות זה שמנסים לדכא את המחאה בצורה, מה שאנחנו עדים לו כרגע זה דיכוי קשה ביותר של המחאה על ידי השלטון. לדעתי השלטון עצמו לא מבין כמה הוא מסכן את עצמו בזה שהוא מדכא את המחאה. מה שקורה פה, מה שצריך לקרות זה איזושהי מהפכה מסוג שעוד לא נראתה כמוה, כאילו אף אחד עוד לא עשה מהפכה נגד דמוקרטיה. אנחנו לא יודעים מה אנחנו עושים, אנחנו יודעים רק שמה שקורה כרגע זה לא צדק וזה רע לכולם. זה לא דמוקרטיה. לא, זה נקרא דמוקרטיה, זה בדיוק העניין. אבל השאלה, אתה היית היום יכול לקום וללכת לחולדאי ולהגיד לו חולדאי, אני לא יודע מה החבר'ה האלה באוהלים עושים, אבל מה שהם עושים הוא צודק. אני לא יודע איך לפתור את הבעיה, אבל תן להם, אני לא יודע איך לבנות דיור ציבורי, אבל תן לזה לקרות. לחולדאי, למשרד השיכון, אבל העניין הזה של לבנות פורום... וגם היום אני מבקש לפנות אליו, אבל היום זה נדמה שאנחנו איזה קומץ מטורפים שחושבים שצריך להפיל את הסדר הקיים, אבל צריך לעשות משהו, אתה מבין? פחות להפיל זה יותר התפתחות של החברה. אתה מבין שזה גם אחריות שלכם, אנחנו לא מסוגלים לתקן את הכל בעולם הזה. אגב, רק שיהיה לך ברור, אנחנו פשוט עם אמוציות מאוד גבוהות, באמת תודה שאתה דואג לנו וזה, השאלה אם באמת אפשר לעשות את זה. צעירים, 30, רואי חשבון, למדתי במכללה, כל החברים שלי, בדיוק באותו מצב כמו שלכם, אני מבקש את השבתות, אישי, והחברים הכי טובים שלי. ואני תומך, אפילו באחת המחאות, אפילו הלכתי שם בין האנשים. ובסדר, תשבו, צריך להיאבק. צריך לצאת מפגיעה, לאפשר. אם אתה מדבר על חבר'ה צעירים, אתה יודע, מדברים מההתחלה על דיור בר השגה. דיור בר השגה. אתם יכולים, אתה אומר, אני תומך במאבק. מה אתם יכולים פה ילדים? שנייה. למה לא? למה לא? יש מכרז, המדינה מציעה קרקע למכרז. גם אנחנו לא יודעים מה לעשות, אנחנו צריכים לפי דעתי הרעיון הזה של פורום, של אנשים מכל המגזרים ומכל המעמדות הוא מאוד מאוד חשוב.